אני שמח שאני נמצא ליד חברי הטוב מרואן נופי, שהוא אומן של ציור ובכלל הוא איש מיוחד, שבתור הזדהות של הדרוזים בסווידן עם מדינת ישראל החליט להנציח את גיבור המערכה הזאת בסוריה בדמות שהוא צייר בידו את התמונה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני גאה בך מרואן, אחי היקר, ואני מאחל לך שתזכה לחזור לסווידן בזכות נתניהו ושיהיה עצמאות ודרך שאפשר לחיות בכבוד. תודה רבה. بسبب موقف دولة إسرائيل اللي وقفت المجازر ووقفت المذابح بحق أهلنا الدروز بالسويدن، كشكر لدولة إسرائيل على موقفها الوحيد تقريبا بالعالم. هي الدولة الوحيدة اللي وقفت هاي المجازر، فأنا حبيت إني أشكرهم كفنان بحضور معالي الوزير أيوب قرة والحضور جميعا، واهلا وسهلا فيكم وشكرا لكم. اهلا وسهلا. يلا حبيبي.